אני אראה לכם תכף את תמונת היום, אני חייב להזהיר אתכם, זו תמונה די מרגיזה, ולא משמחת, ודי מביכה, יש מי שיגידו, אולי ארי יגיד הפוך, אבל בואו נראה את הסרטון הבא, בבקשה. מזל שלא היה להם מספריים, ככה שלא היה צריך לראות בהם, אבל קלמן, ראית את התמונות הללו? אני כל כך מרחם על שני החבר'ה האלה. תראה, יש פה קצין וחייל. החייל לא עושה כלום כי הקצין לידו. כן. הקצין לא עושה כלום כי יודע שאם הוא יעשה, הוא יסתבך עם מי שמעליו. מי שהייתי באמת רוצה לשמוע אותו היום אחרי הסרטון הזה, זה הרמטכ"ל. שיגיד לקצין הזה, מה צריך לעשות במקרה כזה. לא יכול להיות שתמונה כזאת תצא, לא יכול להיות שחיילי צה"ל יהיו מושפלים בצורה כזאת, זה פשוט לא יכול להיות, לא יכול להיות. יותר מזה, זה גם אני אגיד לך, הלאה, תכף אני פונה לך, ארי, שבגלל הסרטונים האלה זה לא שזה יהפוך את חיילי צה"ל לגיבורים, זה רק יהפוך את הפלסטינים לנסות עוד קצת לשמר. יש שני צדדים לסרטון הזה. כן. צד אחד, הוא נגיד, אני רואה כאלה חברים שלי, למה לא הרביצו להם וכאלה, אני מלא כבוד והערכה, הלוואי שכל החיילים יהיו כאלה, ומשיחות עם אנשים, רוב החיילים כאלה בתגובה לפרובוקציות. ככה שנייה היה צריך לנהוג. השאלה השנייה, למה לא עצרו אותם, זה שאלה של טקטיקה, כנראה לא רוצים להעביר את הגזרה. עכשיו אני אגיד לך מאיפה הבעיה. דיברתי עם אחד שהיה בסיטואציה הזאת. הבעיה היא שאסור אפילו לענות להם. ואם אני הייתי שם, היה יוצא מני השד הגזעני, והלוואי שחיילי צה"ל היה מותר להגיד להם, יפת מה, לכי הביתה, אל צחקי אותה בליברליות, לכי הביתה, שם אבא שלך מרביץ לאימא שלך, ואח שלך הפרימיטיב, לא מרשה לך לצאת עם מישהו לפני החתונה. זה מה שצריך לעשות. לא להרביץ בן שום דבר. יצא ממני השד הגזעני. כן, אני רק. מה נמצאת בכל מקום, וזה יוצא החוצה, אז לא היית כל כך שמח לשמוע אם חייל עונה ככה. הלוואי, הייתי שמח מאוד, מאוד. אני מאוד ברגשות מעורבים, מצד אחד יש לי הערכה מאוד גדולה על הסיבולת והכל, אבל הבטן מתהפכת לי לראות את זה, במיוחד שאתה יודע שמדובר במשפחה שעושה מזה קריירה, הבטן מתהפכת ואני מצטרפת למה שקלמן אומר, מישהו צריך לומר כאן משהו, ראוי שזה יהיה רמטכ"ל. שר הביטחון, הרמטכ"ל וכולי, והנה ומה עד שאת רואה את התמונות. אני מסתכלת על זה בגאווה עצומה, אני רואה פשוט סרטים הוליוודים, אתם לא, ידוע. היית רוצה לראות את הבן שלך בגאווה עצומה? לאוכלוסייה, זה הצבא הזה. והצבאות הטובים, הצבאות שבחורים מעממים וגבוהים, כמו שאנחנו רואים פה, שותקים, מבליגים, כמו שאומרים שהמלכה באנגליה. אני רוצה לצטט רגע את ידידך, שנמצא איתך בתוכנית בגלי צהל, רועי עידן, שצייץ בטוויטר לפני איזה חודש ציוץ גאוני, שהוא אמר, כל הזמן עוסקים בשאלה האם אנחנו הצבא המוסרי ביותר בעולם, ולא עוסקים בשאלה הנכונה, למה אנחנו הצבא היחיד שמשתתף בתחרות הזאת. לגמרי, תחרות בארצות. מה אתה היית עושה? אתה בחור יהודי טוב ממרכז אירופה, מה היית עושה? היית עושה בדיוק כמו הקצין הגבוה הנחמד הזה. לא, אבל הקצין אין לי בעיה בדיוק. ארי, כשאזרח מכה חייל, משהו צריך לעשות. לא אזרח. לא, היא לא ילדה. הנה ילדה. יש שם נשים. היא ילדה, אבל יש שם נשים. ילדה, היא בגיל שיש להם 17 ילדים. אין לי שום בעיה. אין לי שום בעיה לראות את הקצין הזה נותן לה סטירת לחי מצלצלת. אין לי שום בעיה עם זה. באמת, באיזה זכות. לגמרי, הוא יכול לאזוק אותה. אנחנו לא הביריון השכונתי, הוא יכול לאזוק אותה, על מה אתם מדברים? לא, אנחנו הסמרטוט השכונתי, זה יותר טוב. אתה לא היית נותן סטירה, קלמן, נו באמת. היית מגיש את הלחי השנייה, אני מכיר אותך. קלמן, אתה לא מכיר אותו, קלמן בחור רציני ביותר. הוא קיבל חינוך נהדר מאביבה, נהדר. הוא היה נוהג בדיוק כמו החייל הזה. אני לא יודע מה נהדר בלראות חייל בורח מבנות שבועטות בו. הם לא ברחו, הם לא ברחו. רגע, רגע. אני רוצה להגיד לכם, בכל העולם הערבי, שרואים את התמונה הזאת, אף אחד לא אומר, וואו, החיילים הישראלים, אז אומרים, החיילים הישראלים הם סמרטוטים. בעולם הערבי אין בעיה שגבר מרביץ לאישה אולי, אבל בעולם שלנו יש בעיה שגבר מרביץ לאישה. כשנסרה לנושא נאומים על הקורא הקווי שלנו, זה זה. תענה להם בפצצה של טוב. מה זה משנה מה הם חושבים? לא צריך להרוג אותם על זה, חס וחלילה. לפני שנמשיך, כנסו לעמוד. טוב, אתה בכלל בעלבונות, אתה כאילו... איזה עלבונות? אני מוכן להרוג על פחות. אתה רוצה שאני גם אעליב אותך גזענית? באת מעיירות באוסטיודן בגליציה, שלא קראו שם ספר וגרתם עם חזירים. אתה תתנסה עלינו עדות המזרח? יפה.